מלחמה. מלחמה קשה. אילנה לא מפסיקה לשלוח מיילים של מי לתל אביב. מלי מהנהלת חשבונות כבר 30 שנה מחפשת את החשבונית משבוע שעבר. טימית. ויגאל עזרא, שמוטרד מינית יום יום על ידי ההומוסקסואלים במשרד, עדיין מנסה להסביר ללקוחה מבוש מה זה קאטים. אז על מנת שנוכל להבין את התופעה, ביקשתי מאחת מחברותיי הטובות ביותר שתתקשר לאחד מאנשי המשרד מבלי ידיעתו, להלן התוצאות. הלו. זה דבר הזה, אני לא לשלם, אני אעשה להם עכשיו סוף לכל ליטרן. הלו? כן? שלום, אני מדברת עם, כרגע עם וישקין. נכון. שלום, מה שלומך? מדברת גרנו דליה רואת חשבון של הצלם שלכם מההפקה של דוקטור גב. כן. כן. בוא, אתה בוא לא נתאמם. אתה יודע מה אני רוצה ואני יודעת מה אני רוצה. מה קורה עם התשלום? למה התקשרת אליי ולא אל המפיק? מה זאת אומרת? אתה סופרוויזר, למה אני מתקשרת אליך? לא, אבל אני, שנייה רגע, אני מנסה להבין. מה לא ברור? דוקטור גב, לצלם אפשר, לשים פה, לעשות זה, הכל אפשר, אבל כשצריך לצלם, פתאום אתם נעלמים עם הזנף בין הרגליים. אף אחד לא נעלם, אבל... סליחה, אבל להצליח את התשלום הזה על מי שזה, יושבת לה פרינצסה הזו בהפקה, אוכלת שוואומות והשט יודע מה, ואת התשלום אחר כך על הקרח, מה שנקרא. יש כאילו תנאי תשלום, לא נסגר תנאי תשלום של מזומן. סליחה, גם לא נסגר שלא עושים שוואומה על ההפקה, אז כל סופרוויזר יכול לגלגל את הזה, להגיד... לא, תגיד... משהו בתנאי התשלום לא ברור, שאני לא מצליח להבין. אני מבינה שאתה מנסה לגלגל ולמשוך זמן. אני לא מגלגל שום דבר, יש תנאי תשלום. אז אתה רוצה שאני אבוא ומכיסי אני אממן את ההפקה של דוקטור גב? שנייה אחת, תצאי מפה, בבקשה, בבקשה, את רואה שאני בשיחה? אני צריכה להתחנן? אני מתנצלת, מה אתה אומר? אני אומר שיש שני תשלום להצעת המחיר הזאת, אני לא מתנצלת. אתה יודע מה אתה רוצה איתי ככה? גם לשווארמות שאכלתם על הסט יש שני תשלום, אתה מבין? את לא מימנת את השווארמות על הסט. מי מימן? אז מי מימן? אני. אתה מכספך? משרד הפרסום מימן, לא את. טוב, השיחה הזאת ממש לא לרוחי. אז זה גם לא לרוחי, אתה יודע מה? לא לרוחי. אוקיי, אז יהיה, אז אני לא... בוא נעשה ככה, כי רק ככה כנראה אתם מבינים. אני עכשיו שולחת לכם שווארמות למשרד ונראה איך תגיבו, בסדר? בסדר גמור. תודה לך, אתה באמת... גם לך. גול נפש, תודה. יום טוב. לא, כמה זמן יכולה לחכות לגוש קמטור העלוב הזה? שני גרסי מאשר אופלן יותר מהר ממה שהיא מגיעה. בלתי אפשרי. לא יכולה לחכות יותר. או, שלום לך באמת מטומטמת. שלום, אני השכנה של סייקביץ', באתי להתקבל לקריאיטיב. תראי איזה ציור ציירתי. לא, את צוחקת עליי, הציור שלך יותר מכוער מהפרצוף שלך, מטומטמת. סייקביץ' היה אומר לך שהוא ציור נוראי, נוראי, נוראי. טוב, אז כמו שאת רואה... תקשיבי, מטומטמת, אלה שמרביצים לך. אז כמו שאת רואה כאן הליבות פורחת, עולב וגבר עולב, עוד עולב ועוד עולב, כולם פשוט רמת הליבות, כולם עלובים, עלובים! יאה, תראי, איזה ליכוד יפה הכנתי, אמא שלי אמרה לי שאני יכולה לעשות כל מה שהיה קשור ביופי, כפי שרון עושה את זה. מטומטמי. שלום לכם, ילדים וילדות, אני יובל המבול, פעל! כל היום אני עלובים! קומת הקריאייטיב והדיגיטל, כמה מחבריי הטובים ביותר הם אנשי קריאייטיב, ואני רוצה להגיד לך שהם פשוט נהדרים. אז הם לא יודעים לקרוא זימונים, so what? לעומת זאת, בקומה רביעית, התקציביות, פורות, חמוצות, מרירות, לא יכולה לסבול את מורידות הבריפים הלחוצות האלה.
אני רוצה להיות סופרוויזרית כמו קרן בכר ולהגיד חד משמעית, אל לתאר. מטומטמת, הפסת חיים כלומניקית, מי את בכלל? נראה לה? אז אני רוצה להיות כמו ביבית ברזור בפסומת ללילין. אז התקבלתי? מטומטמת, עלובת חיים, כלום ניקי, טיפשה, אפסה, עלובת, עולה. אילנה, את רואה את המסכים. לא. גיטם עם עלובים. עיניים. מה, אתה עדנה? לא, עדנה זה מה קרה למעלית? זאת עדנה. שקט! שיט, כל הגיטרה שמורה, אתה אומר לזה שיט. אני רוצה להיות כמו אביבית ברזור בפרסומת ללילין. אני רוצה להיות סופרוויזרית כמו... גו. גו. בואו, סופיקי נספלת, מה מחייך? מטומטמת, תפסיקי לחייך, מצחיק אותך, יופי, זונה קצת. הלווה עם פוטנטית שפותך, מטומטמת! זה לא יראה מפגר. זה יראה מפגר, זה בורים, חמודה. אנחנו לא מצבים טיטניק. תקשיבי לי, מטומטמת, אלה שמרביצים לך!